קשר בין פרשת וישב לחנוכה, כמבואר בגמרא שבת, דף כף בית, עמוד בית למטה, וכף ג' עמוד א' למעלה. אותו חכם נאמר בשמו שני דברים. א', ש... לא להדליק נרות חנוכה למעלה מ-20 אמה, כי אין העין שולטת, ושיוסף הבור ריק, אין בו מים, אבל נחשים וקרבים יש בו. מה הקשר בין שני אלה? חוץ מזה, שאותו חכם אמרם. זה מבואר בשמות הראייה, פרשת וישב. הקשר הוא החיבור בין העולם הרוחני לעולם הגשמי, בין מה שמעל הטבע ובין הטבע. הכיצד? נתחיל ביוסף. יוסף פי שניים ברוחו. הוא גם אדם לעילה לעילה. כפי שרואים עם הניסיון של אשת פוטיפר, שהוא עמד בניסיון מאוד מאוד קשה. קשה לדמיין כמה זה ניסיון קשה. ואחר כך זה שנה שלמה. ואחר כך עוד 12 שנה בבית סוהר, שגם שם היא פיתתה אותו. ואחר כך עוד 100 שנה בערך, משנה למלך, מקום של שחיתות. ורש"י מביא בהתחלת פרשת שמות, הוא יוסף, עמד בצדקו. לכן הוא נקרא יוסף הצדיק. על יסוד הפסוק, על מכרם בכסף צדיק. וגם אחר כך הוא מחל לאחיו, ועודד אותם וחיזק אותם. אדם לילה לילה. יחד עם זה, אדם לטאטה. טבעי. מציל כל מצרים. שזה בעצם כל העולם. כי מצרים הייתה אז המדינה המרכזית בעולם. כמו היום אמריקה. ועובדה שבאו לשבור בר אצלו מכל העולם. הוא מארגן בצורה מחוקמת ומעשית שאפשר לתאר. הוא חולם על כוכבים עליונים נשגבים שמיים, והוא חולם על אלומות, גם אלומות. ארציות, שמיים וארץ. הוא נזרק לבור, והנחשים והקרבים לא עושים לו כלום. זה עולם ניסי. זה לא עולם טבעי. הם אמרו,
למה להרוג אותו? נזרוק אותו לבור. הקדוש ברוך הוא יחליט. אין הרבה סיכויים, נחשים ועקרבים. אבל הקדוש ברוך הוא יחליט להציל אותו. זה מעל הטבע. איך הוא ידע כל זה? הוא למד. הוא למד תורה אצל יעקב אבינו, אצל יצחק אבינו, הרבה שנים. בנוסף לכך, הוא למד מה שיעקב אבינו למד בשיבת שם ועבר. כי מבואר ברש"י על הפסוק כי בן זוגונים הוא לא, שרק ביוסף הוא העביר את כל הלימודים הכלל אנושיים האלה שלמד בישיבת שם ועבר. כי היה אידאל, כמו שדיברנו לפני פעם או פעמיים, לא זוכר, שיעקב אבינו יעסוק ברוח ועשיו יעסוק בחומר, אבל רבקה אומר איזה ילדיד לבוא, בינתיים אתה צריך לעסוק בחומר, אתה צריך לקבל גם ברכה גשמית, ובכל זאת, בניו של יעקב אבינו, הם רוחניים, עד שנולד יוסף, חוזרים, רש"י, שטנו של עשיו. שטן, הכוונה, אויב, מכשול. הוא חמוש בחוכמה כמו עשיו. איפה כתוב שהוא שטנו של עשיו? והיה בית יעקב אש, ובית יוסף להבה, ובית עשיו לקש. ודלקו בהם, ואכלו. בית יוסף לאבא. וכן יוסף פי שניים ברוחו. מתוך העילאיות שלו, הקדושה הנוראה שלו, הוא מצליח להחזיק מעמד גם במצבים הכי נמוכים, הכי גסים. וזה גם וכתוב כי אל דעות השם בזוהר דעת עליון ודעת תחתון. דעת עליון מעל הטבע, דברים רוחניים נשגבים, דעת תחתון דברים מעשיים ארציים. בלעם אמר על עצמו יודע דעת עליון, אבל זה לא נכון, הוא רק יודע דעת תחתון. הוא יודע את הרגע שהוא כועס, כלומר הוא תופס בעולם את הדין. דעת עליון זה חסדים. נס קריאת ים סוף זה נס מופלא, נס הניסים. לא מדבר על הנס של בריאת העולם, כן, זה בריאת העולם. נס הניסים נגד חוקי הטבע, הריסת חוקי הטבע. ואי אפשר לומר להם שידברו יותר בשקט, על פי הטבע אפשר לדבר יותר בשקט. ניס הניסים, וישוב הים לאיתנו, לצנאו, צנאי, יתנה הקדוש ברוך הוא עם מעשה בראשית, שיתנהלו על פי חוקי הטבע. ופה זה הריסת חוקי הטבע, חוזר לטבע. עיין, הקדמה שנייה של ספר גבורות השם למערב. ולכן, וראה הים וינוס, וינוס בזכות יוסף וינוס, בזכות הקדושה העליונה של יוסף.
וזה עניין חנוכה, שהוא טבעי ואל טבעי. טבעי, מלחמה, בעוז, בגבורה, בחוכמה, וגם מצאו את המנורה והדליקו. וזה גם על טבעי. כי קשה להסביר באופן טבעי את הניצחון הזה. וגם הנר דלק 8 ימים. נס על טבעי. העל טבעי הוא על בסיס הטבעי. זאת אומרת, נס חנוכה היה במנורה יום יום. זה הנר המערבי שהיה דולק כל הזמן, וממנו היה מדליק. הבנו. אם כן, זה דומה. והחשמונאים, הם היו למעלה ולמטה. כהניך הקדושים. לוחמים. לוחמים, גיבורים, ידוע. אבל כהניך הקדושים. כי שפתי כהן ישמרו דעת. בתורה יבקשו מפיו. כי מלאך השם צבאות הוא. אם כן, יש קשר בין יוסף לבין חנוכה. כך כתוב בשמועות ראייה עם קצת הסברים. והיוונים לא יכלו לסבול את זה. היוונים לא האמינו שיש דברים על טבעי. היוונים היו אנשים מומחים עולמיים בטבע, אבל לא במה שמעל. באמת, זו שאלה כבדה. למה הייתה מלחמה בינינו לבינם? וכי אנחנו נגד הטבע? וכי אנחנו נגד המדע? וכי, אומר המהר"ל בנתיב התורה, נתיב י"ד, כשרואים גוי איש מדע, יש ברכה. נתן מחוכמתו לבשר ודם. אז מה, למה להילחם? יש מחלוקת בין מדע הקודש למדע החול? לא. צריך גם זה, גם זה. כמובן, הקודש הוא לעילא לעילא מן החול, אבל צריך גם כלכלה, וביטחון, וארגון, וסדר, ויוסף, שמציל את ה... שמציל את הכלכלה. זאת השאלה. במיוחד שלחמנו נגד 4 מלכויות.
והן מחוברות לפסוק. וארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. תוהו זה בבל. בוהו זה פרס. בהמיות. חושך זה יוון. תהום זה רומא. רומא תהום, דיברנו כבר הרבה כשדיברנו על יעקב ועשיו. אבל למה יוון היא חושך? אנשי מדע ייסדו את המדע, וגם פילוסופים, הרבה פילוסופים. זה חושך. למה זה חושך? תשובה. ובמובן הזה, זה אויב מאוד מסוכן. ארבע מלכויות, דניאל, נמר. יוון זה הנמר. ואז כנמר, אומר המהר"ל, בספרו על חנוכה נר מצווה, השכל הוא עז. השכל הוא גיבור. אי אפשר כמו רגש לסובב אותו, דמיון לסובב אותו, רצון לסובב אותו. שכל הרבה יותר קשה. שתיים ושתיים זה ארבע וזהו. איך זה חושב? וגם עשו לנו כביכול טובה. תרגמו את התורה ליוונית. אומרים חז"ל, זה יום כמו שנעשה את העגל. למה, למה, למה? למה שהתורה לא תתפייה ביוונית ותשפיע על, על האנשים, מה שמתאים להם? עד כאן קושיה מורכבת. תשובה, שאצל היוונים, אין קודש, יש רק חול. מה זה אין קודש? הנה תרגמו את התנ"ך. הם מתייחסים לתנ"ך כספר חול. ספר מעניין, כל מיני דברים, אנשים. אנחנו רחבי אופקים. יש ספר שהשפיע על היהודים, נתעניין מאוד לחקור. זה יחס של חול אל הקודש. חילנו את הקודש. אין קודש. וכמובן, מצד מה זה החושך הכי גדול. פרס, בוהו, בהמה, אוכלים ושותים ומשתכרים, וזה משתה 180 יום. 180 יום משתה. כמה זמן אפשר משתה? שבת אחד. לפעמים ראש השנה יומיים. לפעמים ראש השנה, ראש השנה, שבת, מחוסלים. כמה אפשר לאכול? 180 יום. והשתייה, כדת, אין אונס, עם כל ההכשרים של כל הרבנים. אבל הם לא אמרו שאין קודש. אבל זה לא מעניין אותם. מעניין אותם לאכול ולשתות וליהנות. וזה בסדר. ודאי זה לא בסדר. אבל הם לא נגעו במה שיש לנו. הם התרכזו בעולם אחר. גם תוהו, מלכות בבל, כוח, כבוד, עוצמה, כיבושים, כבשת הכל.
אבל הוא לא אומר שאין קודש. רק הוא מעדיף כיבוש וכוח וכו' וכו'. וגם מלכות רומא. בלבולים עצומים לכל הכיוונים. דת אחרת, הנצרות. הנצרות זה דת. דת שקרית, מזויפת, מלוכלכת. אבל זה דת. יוון. גמר. יש רק חול. מאיפה צצו אלה? לזכור היסטוריה. פעם היו נביאים בישראל. כל זמן שהיו נביאים, לא יכולת לומר שאין קודש, שאין אמונה, שאין ריבונו של עולם, לא יכולת. היית מסתכל על הנביא שתי דקות, היית מתעלף. אתם לא יודעים מה זה נביא, גם אני לא. גם הגאון מווילנה. אין לנו מושג מן המעיל של יהושע בן נון. של יהושע בן נון אין מה לדבר, של המעיל. אבל נפסקה הנבואה. מלאכי. זה עזרא. אחרון הנביא. משבר נורא. כמו ילד קטן, אמא שלו אומרת, שלום, אני לא מניקה אותך יותר. איזה קטסטרופה. או, שלום, אתה גדול, צא לי מן הבית, לך לעבוד. סוגרים את הדלת. זה משבר שאי אפשר לתאר. היו שלוש תגובות למשבר הזה. איזה משבר? ריבונו של עולם הפסיק לדבר. תרבות יוון? שטויות. הוא אף פעם לא דיבר. מניין לך שהוא דיבר? תוכיח לי שהוא דיבר. תביא. אחד שמדבר. פעם. בוא, נחשוב בשכל. במיוחד שיוונים לא עמדו דווקא נגד הדת שלנו. גם עמדו נגד כל מיני עבודה זרה וכל מיני מחשפים ממצרים וזה. איזה לכלוך רוחני. אמר ההיסטור. כל מה שאני לא רואה אינו קיים. זה לא נכון. לא ראיתי. זה לא ראיתי. האלוהים לא דיבר אף פעם. זה שטויות. יש רק השכל. הוא מדבר. במקדש דלפוס היה כתוב, אולי עדיין כתוב, לא יודע איפה הוא, הומו גנודיזה. אדם, הכר את עצמך. הכר את עצמך מעצמך. תגובה שנייה. המזרח הרחוק. מי אמר שהאליף סיק לדבר? הוא ממשיך לדבר. הוא ממשיך לדבר? הוא מדבר מתוך האלוהים שבי. אלוהים שבי ושבך גם שבך. יש לו כמה דירות, כן, הרבה דירות. זה האלוהים. הוא לא הפסיק לדבר. מי אמר שהוא מפסיק לדבר? הוא אפילו ממשיך לדבר. אז איפה הוא נביא? לא צריך נביא, אני נביא. האלוהים שבי. ואיך האלוהים נכנס בך, אפשר לדעת? דרך פתחים. יש לי שבע פתחים, פק, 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 שקרה. צריך לפתוח את הפתחים
ואז האלוהים שממלא כל היש, שנקרא אטמה, נספג דרך הפתחים. איזה שטויות במיץ. אבל השטויות האלה צריך לדעת. מאוד מאוד מוצאות חן בעיני המין האנושי בימינו. אנשים מפה נוסעים להודו, חוזרים עם שטויות כאילו אין מספיק פה. שטויות. אנרגיות. ריפוי באנרגיות. אני שולח עכשיו אנרגיה, תראו שזה פועל, אנרגיה של חיוך. ואחרי אתם רואים? זה פועל. אנרגיה. זה מין שטויה. אנרגיות זה האל. האל הוא אנרגיה. כמובן, בהודית לא אומרים אנרגיה. אבל כדי שזה יעבור בעולם המערבי, קוראים לזה אנרגיה. יום אחד, אמא שלי כאב לה כתף, באתי לבית החולים, פגשתי בפרוסדור מישהו שמרפא באנרגיות. אמר לי, מה אתה עושה פה? אמא שלי כואב לה כתף. האם כבוד הרב מסכים שירפא אותה באנרגיות? יאללה. הוא מעביר את היד מעל הכתף, 10 סנטימטר, ומושך את האנרגיה השלילית. 10 דקות. על הקצה, זורק על הרצפה. עייף. ועוד פעם. זורק על הרצפה. אחרי 30 דקות, הוא אומר לאמא שלי, את מרגישה יותר טוב, גברת? היא אמרה לו, עוד כמה ימים תרגישי יותר טוב. איזה מידי. זה בעיה, אנשים רציונליסטים. קשה לרמות אותם עם שטויות. אם כן, העולם היווני, המערבי, אמר, אלוהים לא דיבר אף פעם. נקודה. יש אלוהים, אין אלוהים. יכול להיות שיש אלוהים. הוא לא מדבר, אתה חושב, אין לו מה לעשות בחיים, אלא להיות רם שיעור מינוס 1,000 של כל המין האנושי. נו באמת. כל המין האנושי זה לא שבושים, זה השתפשותים לגמרי. מה בגלל זה הזמן? הוא לא מכיר אותך, לא יודע מי אתה, לא יודע מה אתה. אין השגחה פרטית וזה גל שטויות. רוצה להתפלל, תתפלל, זה מדיטציה טרנסנדנטלית. אבל הוא לא שומע תפילות בגלל זה. הוא אף פעם לא דיבר וגם עכשיו הוא לא מדבר. מי מדבר? האדם, שכוח. הפוך? הוא לא הפסיק לדבר. הוא ממשיך לדבר. מתוך האלוהים שלי, סופח אלוהים, מוציא לו. ישות עולמית כזאת, שנקראת העידן החדש, New Age. סלט מיסטי, מורכב משטויות של כל הדתות, פלוס קצת רפואה חלופית, פלוס כל אחד יש לו סלט משלו, עם קצת מזה, קצת מזה. ואנחנו אמרנו יותר, אלוהים כן דיבר בנבואה. אלוהים כן הפסיק לדבר, אבל יש לנו תלמידי חכמים. ותלמידי החכמים הם תלמידי הנביאים, והם יודעים מה הנביאים היו אומרים. מה ריבונו של עולם היה אומר? הם לא נביאים. יש אפילו צעד בגמרא בבא בתרא, דף י"ב עמוד א'. חכם עדיף מנביא. היה נביא אחד שדיבר לא בנבואה, אלא בחוכמה.
משה רבינו. חכמים הם תלמידי משה רבינו. החכמים הם אפס אפסים לעומת הנביאים. אבל הם תלמידים של משה רבינו, שהוא מיליון מיליונים יותר מנביאים. יש תלמיד. הוא באמת מאוד מאוד מוכשר, אבל הוא תלמיד של הרב קטן. יש תלמיד, הוא לא מוכשר, אבל הוא תלמיד של רב ענק. אז הוא אומר גם דברים ענקיים. אמרנו החכמים, אחרון הנביאים, מלאכי, הוא ראשון החכמים, אנשי כנסת הגדולה, עזרא. הוא עזרא, הוא מלאכי. זה נכון. שאז יחד חושך לעולם. הנבואה נפסקה. ריבונו של עולם לא מדבר. אבל החכמים המשיכו. וליוונים אין אלוהים. אפיקור היווני, אין אלוהים בכלל. אריסטו, יש אלוהים. אבל הוא לא פה, הוא שם. אין קשר איתו. הוא לא ברא את העולם, העולם תמיד היה. זה בריאת העולם. זה סותר את המדע, נו. חוק שימור החומר. אפלטון, הרמב"ם מביא כל זה, אפלטון. היה תמיד חומר יסודי, חומר יולי, גם הובא ברמב"ן, על הפסוק הזה, טוב עבור. והאל סידר את החומר היולי. הוא סדרן. דמיורגוס ביבני. אבל החומר תמיד היה. בקיצור, זה עולם חומרי. והם הפכו את התנ"ך, עולם חומרי, שכלי, אנחנו לא נגד השכל. אבל התורה היא מעל השכל. התורה היא מעל הטבע, התורה היא אלוקית. הפכו את התורה לספר שכלי. מה, ואפשר ללמוד תורה בשכל? אפשר. זה קטן. יש לך פירוש כזה? כן, מורה נבוכים. כי הוא דיבר אל יהודים שהם שפוטים של אריסטו. אם אתה לא מדבר אריסטו, אף אחד לא מקשיב. אז הוא כתב פירוש אריסטוטלי לתורה ולתנ"ך. זהו, מה נעשה? אבל בשביל תדאגו. הוא מרמה אותם ומשחיל. פה ושם דברים עילאיים. אבל במשנה תורה, ובירוש המשניות, עולם אחר לחלוטין. הוא אומר במורה נבוכים, הקורבנות, זה כדי להרחיק את האדם מעבודה זרה. הרי ממילא יקריב קורבנות. אי אפשר לומר לו יפסיק. אז נתיר לו קורבנות, נצמצם, נגדיר, נמזער את הנזק. או, זה מוצא חן בין אריסטו, בתלמידי אריסטו. אבל ממשנה תורה. הוא אומר, בסוף הלכות שכחתי צרה. לא, בסוף הלכות מעילה על קורבנות. קורבנות זה דבר עליון, זה דבר קדוש, זה סוד. זה סוד שאתה לא מבין, ובזכות קורבנות העולם עומד. סתירה רמב״ם רמב״ם. אנחנו נבין סתירות ברמב״ם. מזה הישיבות מתקיימות. אבל מה התירוץ?
אומר רבינו אברהם בן הרמב״ם, וכי רק תשובה אחת יש לאדוני אבי? הוא לא יכול לומר שני דברים, אדוני אבי. מה אתם רוצים? הוא כתב ספר אחד להגן על כל ההתקפות על הפסקים של הרמב״ם, ששכחתי שמו. וספר להגן על כל הקושות על מורה נבוכים, גם שכחתי שמו. משל, למה הדבר דומה? היה, בזה נסיים, אבל עוד נמשיך לדבר על חנוכה. יום ראשון, יום שני, יום רביעי חמישי, חנוכה, אני לא פה. אז עוד פעם אני אדבר על חנוכה, אולי יותר. היה אדמור אחד, נתן דבר תורה ארוך, כידוע, סעודה שלישית. ובאותו הזמן הכין לעצמו בצל וביצה קצוצה, המכונה ביידיש ציבלך. ציבל זה בצל, ציבלך זה בצלים קטנים, עם ביצה מכינים ציבלך. על מה דיברנו? אמר לו רב אחד, למה כבודו מכין לבד את הציבלך? אפשר במטבח? יש פה בעיה הלכתית, להכין סלט וכולו בשבת, שאם זה קטן, עוברים על תוכן. אם זה גדול, זה לא טעים. כמו ישיבה אחת שפעמים מכינים סלט, כל חתיכה חצי קילומטר או משהו כזה. זה לא סלט. זה אוכל, אבל זה לא סלט. הוא עושה סלט בין סלט ללא סלט. אם כן, אם זה גדול, זה לא טעים. אני מעדיף להכין לבד. אשכנזים נהגו להכין ציבלך יום שישי, כדי שקטן וטעים וכולו, לכבוד שבת, כדי להדגיש שלא עוברים על תוכן של שבת. עד כאן הפינה האשכנזית לבישול. טוב, לכן הוא מכין. בא אדמור, למה כבודו מכין לבד? אפשר במדבר? הוא אמר, כשמכינים אוכל לשבת, מעלים את הניצוצות הגנוזים באוכל. יש ניצוצות גנוזים, יש נשמות גנוזות. ובמטבח הם לא יודעים לעשות את זה, ואני עושה את זה. והיהודי פשוט אומר, למה הרב זה יום הזה? למה הרב מכין לבד? שיהיה לי טעים. הוא מכין איך שהוא אוהב, שיהיה לו טעים. מה? יש לו שלושה הסברים שונים, ודאי. 70 פנים לציבלך. אלו ואלו דברי ציבלך חיים, זה חי, זה לבטא. וזהו. אז הרמב״ם, הוא כתב פירוש, אריסטוטלי. שאגב, אנחנו יכולים ללמוד אותו היטב, הכל מיליון אחוז, כי הוא גייר את אריסטו. הוא לא לקח מאריסטו הכל. אריסטו אומר שאין השגחה פרטית, אופס, שהעולם לא נברא, אופס, שאין התגלות אלוקית, אופס, שאין תורה מן השמיים, אופס, יש דברים הוא לא קיבל. והרגיז על ידי זה חסידי אריסטו. יש דברים הוא אמר אפשר לגייר, והרגיז על ידי זה את ה... הדתיים נגד אריסטו. אז הוא קיבל סתירות מפה, סתירות מפה. יש רב, תמיד הלך בדרך אמצע, קיבל סתירות מפה, אמר זה טוב, סתירה מפה, סתירה מפה, מתיישר. על מה דיברנו שחר? אה,
הפירוש שלו טוב, אבל הוא לא כולל את הכל. הרב שמשון רפאל הירש, הוא כתב פירוש על התורה. פירוש ברוח גרמנית. מה, יכתוב שם פירוש בשביל ספרדים? ירגו אותו על המקום. זה שערוריה. נדסתי סתם סקנדל, וזה לא דבר. אז הוא כתב פירוש ברוח גרמנית. גם בגרמנית. אפילו לא באותיות רגילות, באותיות גותיות. הוא כתב בגרמנית גבוהה, המכונה הוכדויץ', והציל יהדות גרמניה. אז בואו, אז אנחנו לא נקרא את הרב הירש? בוודאי. אבל זה גרמני. זה גרמני מגויר, מה אתה רוצה? זה אחד מהפירושים הכי מעניינים שיש בעולם, של הרב הירש. תורגם לעברית כמובן. במיוחד שהוא סבא רבא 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 של אשתי. אז מי שפותח את הפה, מזמין אותו לדוקרב. הקיצור. אבל אין הכל בפירוש של הרב הירש. משל אין ארץ ישראל. טוב, יותר דיוק. אין ציונות. נכון, אין ציונות. ועוד כמה דברים. הוא לא היה ציוני. אבל יש דברים מעולים. נפלאים בפירוש של הרב הירש. דברים לפני שבוע. למה הרגו אנשי שכם, שמעון ולוי הרגו אנשי שכם? הרי יש מסע ומתן לשלום. תן צ'אנס לשלום. אומר הרב הירש. ואיפה הייתה דינה בזמן המסע ומתן לשלום? סגרו אותה. אם אתה כן, ואתה באמת רוצה שלום, תשחרר אותה. אלא הכל לא אמיתי. לכן הם חיסלו. זה לאומי יפה. זה. הפירוש הזה. אז הערבים מדברים שלום, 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 ובאותה זמן ממשיכים לראות ולעשות טרור. וזה זה נקרא שלום. זה כאן רק לראות יפים. למה דיברנו על הרמב״ם? בגלל, כן, היוונים, זה חושך. החשיכו את האור. הפכו את התורה לדבר של חול. והמשך, בפעם הבאה, בעזרת השם. Mm-hmm.